רבונים. אז הוא אמר שילד קטן, שיש ילד קטן, מענים אותו עם, אתה יודע, הילד בוכה, מבוגר, דרך הבן אדם בבית הכול עצבני. מלכה, למה המלוכלך כאן? מה יש? אני בא בעבודה, יש לי 5 בנות בבית, פדלאות, ואת גם שתהי בריאה, כמו שק תפוחי אדמה לא זזה. למה בית מלוכלך? אם את הבנות בנות, בואו נרים את אבא. מה אומרים אותו? אין לך קבלה קטנה. עם אבא קצת, זה, אתה יודע, תוך כדי, פעה, פעה, עם רגליים, למעלה. אבל די, לא רק זה. אותנו לא רק שלא מרגיע, אני אינוע. דרך אגב, בעל שבת הקדוש שואל, למה הילד קטן? הוא נרגע והמבוגרים לא הפוך מתעצבנים. הוא אומר, כי הילד הקטן הוא עדיין טרי, הוא עדיין זוכר את עולם הנשמות. עוז והדר לפניו, עוד וחדק, שם למעלה יש הכל זמירות, למעלה הכל שירים, שמחה. לפני השם יתברך הכל בשמחה וצהלה. אומר לכן, הילד עדיין זוכר את השירים שיש למעלה, ומתענג עדיין על נגינות על עולם הנגינה, וחל הנגינה, לכן הוא שמח. לכן זה מרגיע אותו, אבל בן אדם 30, 40, איפה הנגינה, אחי? כמה כבר, כמה נערות עברו בים. אז לכן הוא כבר שחר, לכן הוא לא נגע, זה היה בעל שם דור. אבל, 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 רבונים אמר משה יפה. אמר, ילד קטן, שאתה מנענע אותו, הוא נרדם. אדם גדול, שאתה מנענע אותו, הוא מתעורר. אני עכשיו מדבר לחבר'ה הנשואים פה, ויכול להיות אפילו גם לצעירים שיש להם משפחות, משפחות ברובות ילדים. אתה מגיד שאתה רוצה לישון לפני ליל שבועות, איזה שעה, שעה וחצי, והכי גרוע, לפני שנה רבה, שגם אין מצב לישון כמו שצריך, אתה יודע, בשבועות, אז אתה נכנס לחדר, עושה חושך, אתה יודע, עושה אווירה של שינה, מתחיל לספור כבשים, ונרדם. בסוכה, אף אחד לא שואל אותך, אחי, פתאום בא לך שמש על הקרחת, יושב אותך. כאילו השמש רוצה לשקוע לך בין שני אוזניים. וילדים עושים רעש, ואתה יודע, דווקא כשאתה מתחיל לישון, הם רבים מכות וצועקים. ואתה יודע, אתה נרדם, אתה לא יודע, טח, כאילו מרביצים לך מתוך שינה, טח, טח. עכשיו אתה רוצה לקום, אתה אומר, אם אני אקום, ילך לי השינה. ואם הוא קם, נפלה לו תופיס, לא תוסיף קום בתולת ישראל, שהם ישמור מה, אם הוא קם, אם הוא קם. קמתי, ביגעתי, קמתי, הילד תופס ריצה, חביבי חוזר בחנוכה. אתה יודע, שעה בקה מתוך שינה, פח הפחדים, השם ישמור ויציל. הוא גם חדה עם הפנים של השינה. כאילו, פנים שהוא רצה לישון מכל, הוא רוצה לישון... הוא בא כאילו חצי עין עצומה, כאילו, הוא רוצה לדעת... לפתח את זה בהזדמנות. זה נראה לי סקופ יפה, אפשר לעשות עדיין בלי אולפן, בלי זה, לאט לאט. רבותיי, ואם בן אדם ישן, מכירים את זה? חברים, מכירים, חבר'ה, חבר'ה. פחיות, ארונות, שליחים, שולחן כיסאות, חבר'ה, רק להקשיב, לנשום ולהקשיב, זהו. לאדם יושב על הספה, ופתאום מישהו עושה את זה. ואז כאילו, ששש! או שיש כאלה דברים בשקט, זה יותר מרגיז. עכשיו אתה יושב, זה יחס לך לנשמה, אתה יודע. אתה יודע. הם מנסים בשקט, זה יותר מגיד. אתה יודע, אבא ירשן, הוא יקום ויפרק אותך. טוב, בקיצור. אבא ירשן, תיזהר. אבא די, מבוגר. מבוגר. איך אני אמור לדבר בבלגן הזה, חבר'ה? איך אני אמור, רק תסביר, לא סתם, לא, אל תיפגעו, לא, סתם רעיון. מבוגר שאתה מזיז אותו? מבוגר שאתה מזיז אותו? הוא מתעורר? למה ילד נרדם ומבוגר מתעורר? רבו ישי, אומר רבונים ככה, בשם הרב שטיינמן. אומר, באלול מנענים אותנו. אדם שיש לו מוח גדול, מתעורר. אדם שיש לו מוח מצומצם, נרדם. תראו את החילונים. אלול, הולך לכותל. צלם אותי.
צלם אותי מתפלל ליד האבנים. צלם, צלם ככה. אני הייתי במירון, בל"ג בעומר האחרון. ואז אחד מתפלל ככה. אמרתי, בוא נעשה דבקות. אחרי דקה אומר לשני, טוב, בוא נתחלף עכשיו. חבל, עכשיו. בוא נתחלף. רבו יסי, תשמעו טוב מה אני אמר לכם, חבר'ה. מה, אף שטיינמן, אדם מבוגר, אלול, מנענים אותו, הוא מתעורך. אדם קטן, אלול, נשאר בקטנה. תרגע, תרגע, תרגע. אתה בא לסליחות המרכזי? חבר'ה, אתם שורה ראשונה, אתם הכי, כאילו מה שנקרא, דוגמה לעם. בטח, הייתי בסליחות האחרונות, חבר'ה על הזמן. הייתי בסרט ימי תשובה, איפה לא היינו? היינו עמוקה. רבלי בעל האיסורים, כאילו הרווקים הלכו לעמוקה והנשואים הלכו לרבלי בעל האיסורים. איפה לא היינו? איפה לא היינו? איפה לא היינו? חביבי, זה שהלכת לכאן, יכול להיות שזה גם ירדים אותך, כי אתה מרגיש שאתה עושה משהו. אתה יודע, באלול, האלול, העניות, צריך לנענע אותך. יש שיר מאוד יפה של שולי שאני אוהב. מה התכלית? שזה הכאב. אם לא לנענע לי את הלב, ששקה בתרדמה, וזה זמן מה לא יחסיר, זמן רב בכלל, לא יחסיר פעימה. מחלוקת באחרונים. מה התכלית שזה הכאב? לנענע לי את הלב, לנענע לי את הלב. רבותיי, האלו לתכלית שלו זה לנענע את הלב. אם אתה ילד קטן אתה נשאר אדום חביבי, אם אתה מבוגר אתה אש, אתה מתעלה. אם אפשר עם הפחית גם, אני מתעלה גם בלי, כאילו, בלי רעש, הכל בסדר, אני הבעיה, אני הבעיה. רבותיי, אלול צריך להעיר אותנו, צריך להרים אותנו למעלה, להעיר אותנו למעלה, חביבי, אל תהיה ילד קטן ותירדם, צריך להרים אותך למעלה. עכשיו נבין מה זה הרמי עובד אבי.